This is from Rabbi Moshe Chaim Lozatos, Derech Eitz Chaim. This section is Hasachar Me'avadat Hashem. Im lezod hodit efo she'en lecha levekesh lidrosh ele mala asot lefi atachlit shekevan becha borecha ata eve'er lecha hitev את הדרך אשר תלך בה לאחוז בחוכמה על דרך נכון שמענה ואתה די לך. השכר של המצוות הוא שהקדוש ברוך הוא ישרה קדושתו על אבירי גוף האדם. הנה זאת אפרש לך ראשונה. מה כל שכר עבודת האדם וצדקתו לפני השם? הנה הגוף הוא הנושא של כל העניין הזה, כי הגוף בחייתו השוך הנה הוא קרוב אל הסיטרא אחרא, ויש לה שייכות בו, וכבר רצון המאציל הוא שלא לפשוט ולהשרות הקדושתו במקום אשר יש שם טענה ושייכות בסיטרא אחרא, ועל כן הקדושה לא היה לה לשירות על הגוף. אך הנשמה הנכנסת בו יש לה לעשות מעשים על ידו שבכם יתתקן. ראינו מעשי המזוות שהם כל כך כמו חלקי הגוף, וכל מצווה שהוא עושה הרי זו קריאה לקדושה לבוא ולשירות על חלק מן החלקים שבגוף המקביל למצווה ההיא, והרי נבדה החלק ההוא של הגוף ושרה עליו הקדושה. וזה מבואר למה האדם מורכב משני חלקים נפרדים, ותבין בזה למה טברא האדם מחובר משתי בריאות נשמה וגוף, כי אי אפשר לעשות עבודה כזה אלא במה שיש שייכת לרע, כמו שאמרתי בנתיב הקודם, שזה מה שיש מעלה יותר לבני האדם על המלאכים. אך מצד אחד אין חבוש מתר עצמו מבית האסורים, ועל כן מי שיש בו הרע אי אפשר לפדות ממנו לעצמו, ועל כן עשה הקדוש ברוך הוא את הגוף שבו הרע, ושם בו הנשמה שהיא טהורה, כדי שהיא תתקנהו ותפקדו מן הסיטרא אחרא. וזהו היא כוונת מה שאמרו שצריך לעמלכה לקדושה בריחו בכל עבר ועבר, כי הקדוש ברוך הוא אינו רוצה להיפשט בקדושתו על אבירי הגוף, כיוון שיש לרע שיחות בהם עוד שימליכוהו עליהם על ידי המצוות כנ"ל. מאמר הבת שמיים וראה. השמיים אינם משתנים, והנה זה מה שהיה מודיע אליהו לאיוב באמרו הבת שמים וראה ושור שחקים גבהו ממך, אם צדקת מה תיתן לו, כי רצה להודיע בתחילה אך שאין המאציל יתעש, again abbreviation, I don't know, מקבל שום שינוי מענייני התחתונים, ולקח לו במופת השמיים, הסמים? השמיים, this is one yud, הסמים, והוא על דרך מה שאמר ישיעהו, כי גבוהו סמים שמיים מהארץ. Okay, it's Shemayim, even with one yud. V'zeh, hine, tere'eh,
כי בהתחבר למעלה בגלגלים איזה כוכב עם כוכב אחר במבטם יולידו טובה בארץ ואחרים בהתחברם יולידו רעה חב, זה חט גרסיים וו ולא מבנה זה יש שום שינוי בשמיים בזמן מבט אחד לזמן מבט אחר אלא השמיים עומדים בסיבובם ותקומתיהם ואין להם עניין אחר חוץ מזה וכך הם בעניינם בהובלד מהם הטוב כמו שהיוולד מהם הרע חב אז חטא גרסיים וו ונמצא שאף על פי שהם עומדים להשביע לארץ וכל עניינם הוא השפעה הזאת הם אינם משתנים בהשפעתם כלל כמו כן המעציל אינו משתנה במעשינו כן תדמה בשכלך איך שאין המעציל יתעש אז יוד טוב גרסיים שן מקבל שום שינוי מהשביעו כי אף על פי שבדי הוא אינו צריך לבריאותיו היה אפשר לחשוב שמצד רצונו אם לא מצד הכרח ברצותו להשקיף ולהשגיע על בריאותיו להניש ולהזכיר נמצא זו עשה בו חייכיו איזה שינוי על כן הודיעו אליהו שאינו כן אלא המעציל יתעש יוד טוב גרסיים שן לא עסק ולא עוסק ולא יעסוק כי אם בשלמותו בשלמותו הוא לעשות היותר טוב ולהחזיר כל רע לטוב ונמצא הוא עוסק בשלמותו עד שהשמיים עוסקים בסיבובם ונמשך ממנו לכל אחד לפי מעשיו והוא אינו משנה עסקו משלימותיו וזהו עניין הגובה שיש לשמיים על הארץ שאף על פי שהם משפיעים אליה הם מרוממים מעניינה ואינם משתנים לפי השתנות ההתפעלות שלה ולכן אמר הבית שמיים וראה גם השמיים הרוחניים אינם משתנים והנה השמיים נקראים בשם שמיים מצד מה שהם נתונים כיסא למלך וזהו השמיים כיסאי השמיים שמיים לאדוני וזה פשוט שהוא מרומם מכל ענייני האדם אך שהקים נקראים על שם מה שהם משביעים וזה מה שאמרו חזל שחקים ששוחקות מין לצדיקים ואפילו בבחינת זו סוף סוף הם גבוהים מענייני בני האדם ואינם משתנים בשנותיהם על כן תדע מכל שכן שאין שינוי למעציל יתעש יוד טוב גרסיים שן אלא אם צדקת וגומר it's an abbreviation I forgot it שכר האדם אשר ראות הקדושה כדמות האדם כי אם לאיש כמוך רשך כי האדם המציאות ראשון הוא להיות קרוב לסטרא אחרא ויהיה הרע שייך בו ואם אינו עושה טוב הוא נשאר כפוף תחת הסטרא אחרא כמות שהוא והמעציל יתעש
ועסקו בשלים אותו בדחיית הרע דוחה אותו ואין הקדושה מתפשטת אליו ולבן אדם ציקתך אם מתקן עצמו ישרה עליו הדמות כמראה אדם שהוא השרת הקדושה בכל עבר ועבר סיום פרק תכלית השכר מעבודת השם ועל פי הדרך הזה נמצא תכלית השלימות כשיקימו בני האדם בתהיית המתים שאז תהיית הנשמה בתוך הגוף שתקנה וזכתה ואז יהיה עיקר זכרה והוא שלימות הנצחיות.